טוב, הפעם באמת אני חושב שקצת התפרעתי עם האוכל. לקחתי קצת יותר מדי את האוכל של ג'מילה, פשוט לא יכולתי לעמוד במידע שהגיע אליי. הם פנו אליי באינסטגרם, הם רצו שאני אבדוק אותם לפינה שיש לי בטלוויזיה בגלית ואילנית בקשת, והבנתי שזה שותפות של מרוקאי. מרוקאי אמיתי, מרוקאי אמיתי, מרוקאי, שפתח את המסעדה, ג'מילה, ברמת גן, בהשגחת הרבנות רמת גן, יחד עם שותף ישראלי. אז לא נזמין ולא נבדוק, נבדוק. יש לנו פה פעם אחרונה שהלכתי ליטו מטבח של מרוקאי אותנטי, זו הייתה אחת האכזבות הכי גדולות שהיו לי בחיים, כי גם אז קראתי, אני כבר לא זוכר איפה, באיזושהי ביקורת שהגיע איזה מרוקאי לישראל, השתקד בתל אביב, פתח איזה מקום. אני אוכל את הדברים, הכל היה כאילו בכל מיני טעמים כאלה של אבקת מרק, בוא נגיד את האמת. ואז לא התאפקתי, אמרתי לצלם שהיה איתי, כי אני לא נוהג להיכנס למטבח, לבדוק אותם, שאני בא לביקורות, אמרתי לצלם, כנס למטבח, תגיד לו שאנחנו תמיד עושים את זה, אני רוצה לצלם איך אתה מכין את המנה הזאת והזאת בקלוז-אפ. נכנס הצלם, ולפני שהוא נכנס אני אומר לו, ותביט טוב טוב על המדפים, תגיד לי מה אתה רואה שם. הוא חזר מזועזע. היה שם שמן לא מזוהה, וג'רה כזאת של אבקת מרק, וזה מה שזה היה, וזה היה פשוט קטסטרופה. ואמרתי, אם במרוקו מבשלים ככה, אוי ואבוי. אז אחר כך כבר גיליתי שלא, היו הרבה מסעדות מרוקאיות שכבר הלכתי אליהן ונהניתי, אבל הנה, שוב פעם יש לנו הזדמנות לדו-קיום של ממש. עכשיו, מרק חרירה למשל, איתו אני רוצה להתחיל, הוא יהיה בראש שמחתי, ואני לא עושה פה עכשיו מוזג לצלחות יפות, לא סתם אני מתחיל עם המרק חרירה. מישהו יודע מה זה, אני לא יודע אם אומרים חרירה, אולי אומרים חרירה בערבית, מה זה? יש לזה סיבה. האמת שכאן אני רואה שזה עומד בסטנדרטים של הסיבה של השם. זה בא מהמונח משי, כי כל הרעיון הוא שהמרק עובר איזשהו תהליך בישול שהופך אותו לעדין במיוחד, למרות כל הדברים שצפים בתוכו, שזה בעיקר כל מיני סוגי עדשים וכו'. יש כאלה שמוסיפים גם לימון פרסי שם. מה אני אגיד לכם? זה משי אמיתי. לא חסר לי גם דרך אגב, לא מלח. מה שכן הייתי מוסיף זה שפריץ קצת של לימון פנימה. אין לי מושג אם המרוקאים המקוריים עושים את זה, אבל אני חושב שזה היה מאוד משדרג את המנה, למרות שהחרירה זה מנה טובה. ודרך אגב, ממש בקרוב אני משתתף בסרט שיעלה יחד עם אורי גבריאל, בן ברוך. אני מגלה לכם פה סקופה עכשיו. וזה מצחיק כי כל הסרט נסוב סביב מרק חרירה וחטיפה אלימה שלי, חטיפה אלימה. מי שכתב את התסריט וביים זה נאור ציון, הסופר מוכשר, והתוצאה בקרוב, אני עוד בחיים בקושי. אבל הכל היה שם על מרק חרירה וזה מצחיק אותי. ברגע שראיתי בתפריט מרק חרירה אמרתי, חייב. אוקיי, העברנו. קוסקוס נגיע. אוקיי. יש פה עוד כל מיני סלטים, טחינה וזה, נגיע אליהם, פחות מעניין אותי. זה יותר מעניין אותי. דג מרוקאי. אלוהים ישמור. פה כמה תזות. כמה עניינים אני שמעתי על הדבר הזה. על דג מרוקאי מול חריימה, או כל סוג של עדה והדג החריף שלה. זית למשל, זה נושא מאוד מעניין בדגים.
אני דווקא אישית מאוד אוהב שמוסיפים לי זית למנה, זה נותן איזה טוויסט כזה, אני מאוד מקווה... אין גלעין, דאגתי לרגע. טוב, ניתן איזה ביס? למה לא ניתן איזה ביס? על היוסטור ולהקתו כמה חריף, יואו. וזאת בכלל בלי שנעצתי שן אחת בפלפל הזה. טוב, זה דג די פשוט, למרות שאין לי בעיה עם זה, שזה מן הסתם אמנון ארץ ישראלי מצוי, כי אני חושב שזה בזבוז בדג ששוחה ברוטב, ואתם יודעים, עם כל הבישול שלו, לשים לוקוס. קצת מטופש. כשאמרתי להם שאני רוצה לעשות עליהם בדיקה, גם לפני השידור וגם בכלל לראות אם זה ראוי להגיע לשידור ולביקורת, ביקשתי לקבל גם בטעימות, לא כמנה גדולה, עוד מנה עיקרית שלהם, עוד קציצות דג שאמורות להיות יותר חריפות. את הקציצות האלה אבל, הנה, כן, לברק, שזה דג כאמור יותר יקר, אבל זה אמור להיות גם יותר חריף. אתם יודעים מה? לא אכפת לי. לא יותר חריף. טוב, אני חושב שאפשר להתקדם. רגע, אם כל אלה חריפים, אז מה זה החריף? שליחת הקטנה. סליחה. אז כאמור, דג מרוקאי גם בסטנדרטים באמת. איזה כיף. פתאום אני שואל את עצמי, יהודים ומוסלמים במרוקו כאילו מכינים אותו דבר? בטוח לא. בטוח אצל היהודים יש כל מיני עניינים ששומרים כשרות, ואם מגיע מרוקאי מוסלמי לישראל, אז הוא יכין דברים אחרת. אבל אז אני רואה את המילה כשר בהשגחת הרבנות של רמת גן, ונזכר איפה אני חי, הכל בסדר. אוקיי, קוסקוס. וואי, איזה כמות, אלוהים, לא, זה באמת מוגזם. טוב. הם מן הסתם משתמשים בסולת שמוכנה לקוסקוס. יש גם יבוא ממרוקו דרך אגב, מאוד יכול להיות שזה זה. אנחנו לא צריכים את החרירה לזה, אלא את מרק הירקות, ממש ארוחה טבעונית יש לי פה היום, כמעט, חוץ מהדגים. אני גם לא רוצה להרוס פה את כל... טוב, אני אאלץ להביא צלחת. כששאלתי פעם למה משתמשים בקוסקוס מוכן אומנם ממרוקו, אז הסבירו לי שאפילו הסקנות במרוקו כבר לא עומלות ומכינות את הקוסקוס ביד. לא יודע, עוד לא הייתי במרוקו. מאוד יכול להיות שזה נכון. רגע, מה ניקח מפה? פשוט, רגע, לא מדברים עם פה מלא. טוב, אוכל פשוט, מאוד פשוט. אמור גם להיות פשוט, אין לי שום בעיה עם זה. אין לי טענות על זה אפילו. למה הגעתי? לראשונות. טוב, נו, סלק. טוויסט טוב. טוב, זה סתם לא מעניין אותי כרוב עכשיו, אבל הטחינה, כן, כי זה אחד הדברים שאני הכי אוהב לבדוק במסעדות. שוב פעם, לא נכנס לקשקושים מה מימו, אלא הטעם, המרקם. טוב, תקשיבו, אני חייב לומר שהאוכל, שוב פעם, מאוד פשוט, אבל אני לא מרגיש אבקת מרק, שזה דווקא דבר מאוד יפה מצידם. החשבון שלי, רגע, אוי, המנות שלנו. המרק חרירה, לקחנו אותו טבעוני, לא רציתי בו בשר, 45 שקלים. הקוסקוס עם הירקות עולה 48 שקלים.
אנחנו מוסיפים גם את הדג החריף, שעולה 54 שקלים. כל סלט 20 שקלים. אנחנו מגיעים ל-210 שקלים לכל הארוחה הזאת, ויש פה באמת ארוחה גדולה. דרך אגב, מה שהבנתי מהם, שאם ביום שישי רוצים להזמין הביתה, אז המחירים באמת הופכים להיות לאיזושהי בדיחה של קילו של קוסקוס ב-30 שקל, מרק ירקות קילו ב-25 שקלים, ואז זה כנראה אפשר לקחת ג'ריקנים הביתה, אבל אני הזמנתי לי ארוחה עסקית לפה. טוב, אמרנו, הכי פשוט, הכי טעים במקרה הזה, אין משחקים, אין המצאות, אין גינונים, אני לא אתן להם כמובן, אני לא אשתפך פה כאילו אכלתי אצל אחד השפים הגדולים במרוקו, גם לא הזמנתי מנות מפונפנות, כי גם אין להם מנות מפונפנות, אין פה כל מיני טאג'ינים מפוארים, מתקתקים ענקיים וכולי, יש בקר בטאג'ין, אבל זה לא החזון של המקום. אז בשביל אוכל כזה פשוט, במחירים כאלה, אני אתן להם 7.5 במדד שלנו. הייתי נותן להם אפילו 8, אבל אתם יודעים מה? בשביל 8 עדיין צריך שיהיה איזה משהו שאני אגיד, וואו, נכון, וואו, לא הייתה אבקת מרק, אבל כן, 7.5, ציון מאוד יפה. ותראו את הסרט עם המרק חרירה. לא קל יהיה לכם לצפות בו.